למעשה, כשאני מסתכל על התמונה, חיזבאללה זה ארגון בלי ראש. נסראללה חוסל, גם מחליפו כנראה חוסל, גם כל הצמרת, אקיל, מוחסן, קרקי וגם כל מה שמתחת. דבר הזה יש השפעה דרמטית קודם כל על כל מה שקורה. אין מי שיקבל החלטות ואין מי שיפעל. ומערך האש שחיזבאללה בנה אותו במשך שנים, זו השקעה איראנית אדירה. כל המערך הזה הגיע לרמה שחיזבאללה של היום הוא דומה למה שהתחיל איתו חמאס ואולי מתחת לזה.